שלום, קוראים לי יהושע פוקס ואני עמית מחקר במכון הייחודיות לבינה מלאכותית. אני ארצה היום על הטכנולוגיה האולטימטיבית, הטכנולוגיה הכי חשובה לעתיד האנושות. אז תנחשו מהי בין כל הטכנולוגיות המדהימות שמתפתחות כיום. גוגל פיתחה מכונית שנוסעת בכבישי קליפורניה ללא נהג, 100,000 קילומטר, ללא תאונה, בעצם יותר בטוחה מנהג אנושי. לפני כמה שנים ממציא הרכב הזה גם פיתח רכב אחר שניצח בתחרות במימון ממשלת ארצות הברית, מרוץ במדבר קליפורניה 100 קילומטר בדרכי עפר, אפילו מעבר במנהרות ללא נהג. זה יכול לשנות את פני התחבורה הציבורית כפי שהמכונית כבר שינתה את חיינו. או אולי זאת הטכנולוגיה האולטימטיבית, ביוטכנולוגיה, לבנות מחדש את המבנה הביולוגי שלנו, בני אדם ובעצם של כל בעלי החיים, כאשר גילינו את הצופן, את הקוד, כמו קוד מחשב, למבנים של בעלי חיים. זה יכול לשנות הרבה מאוד, אולי זאת הטכנולוגיה האולטימטיבית, או אולי חלליות פרטיות. לפני בערך 40 שנה, ממשלות הטיסו בני אדם לחלל ואפילו לירח. היום חלליות פרטיות גם הן טסות למסלולים מסביב לכדור הארץ. אולי בעוד כמה שנים כולנו נוכל לטוס בחלל במחיר סביר, כי התחרות בין החברות תוביל להורדת מחירים, ליעילות, כפי שאף פעם לא היה בחלליות הממשלתיות. זה קורה, כבר היו חלליות פרטיות בחלל. או אולי ננו-טכנולוגיה, שזאת טכנולוגיה בממדים של חלק אחד למיליארד של מטר. המכונות האלה כבר לא קיימות בממדים האלה, אבל יש מכונות מאוד קטנות והמדענים תמיד שואפים בכיוון הזה. הם יכולים להפוך את כל סביבתנו לסביבה חיה של מכונות שעושות את רצוננו באנרגיה מועטה, בתוצאות מדהימות שישנו את כל סביבתנו. או אולי טכנולוגיות יומיומיות יותר, אבל בכל זאת מדהימות, שמתפשטות בכל האוכלוסייה. אז אלה לא טכנולוגיות שמוגבלות לצבא ולא לממשלה, אלא כל אחד יכול להחזיק מחשב כזה, מחשב טאבלט, טלפון, מחשב אישי, מיליונים ואפילו מיליארדים של הכלים האלה נמצאים בכל העולם. או אולי כלי טייס כזה, כלי מלחמה, המזלט שהורג מחבלים מעזה ועד אפגניסטן, משנה את פני המלחמה. מלחמה זה אחד הדברים הכי חשובים, במיוחד למי שנתקל בו. מיליונים מתו ומיליונים לצערי ימותו. אולי הרובוטים האלה, או ליתר דיוק מכונות שנשלטות מרחוק, ישנו את פני העתיד שלנו בצורה מפחידה מאוד, או אולי ההפך, אולי יהיו פחות מקרי מוות של חיילים בגלל הכלים האלה שהיום כבר אלפים קיימים ובעוד כמה שנים עשרות אלפים. אנחנו גם יודעים שלפי חוק מור, קצב העיבוד של מחשבים מתפתח מעריכית. לא רק הקצב אלא גם אחסון בזיכרון, אחסון בדיסקים, צריכת החשמל, כולם משתפרים באופן מעריכי. אבל יש דבר אחד משותף לכל הטכנולוגיות שציינתי עד כה. דבר אחד יצר את כולם. זה. המוח האנושי, קילוגרם של בשר, הבינה האנושית בנתה את כל הטכנולוגיות המדהימות האלה. בעצם אפשר להגיד שהבינה האנושית חזקה מכולם. כי גם אם מזלט יכול להשמיד בן אדם, בן אדם בנה את המזלט, ואולי יכול לבנות הגנה למזלט. הבינה האנושית היא הגורם לכולם. אז אם תהיה בינת על בעתיד, בינה שמסוגלת יותר מבני האדם, זאת תהיה התפתחות מדהימה. זאת תהיה הטכנולוגיה האולטימטיבית. טכנולוגיה שכוללת בחובה טכנולוגיות אחרות, שהרי אם בני אדם פיתחו את הדברים שהראיתי, אז בינה עוד יותר חזקה תפתח עוד דברים,
עוד יותר מדהימים. אז הטכנולוגיה האולטימטיבית היא בינת על, בינה שהיא מעבר לרמה האנושית. עכשיו אני אדבר קצת יותר על השאיפה הזאת לבינת על, ומה היא בכלל בינה. אז לפי חוק מור שכבר ציינתי, המחשבים מאיצים כל הזמן, ליתר דיוק, צריך לחשב את המהירות שאנחנו משיגים לדולר, במונחים ריאליים כמובן, לפי אינפלציה. $1,000 יכול לקנות לנו כוח עיבוד כזה, כפי שמוצג בגרף, ואתם רואים שזה גרף לוגריתמי. אז קו ישר בגרף הזה הוא קו מעריכי, אבל בעצם יש פה קו מעריכי על גבי הגרף הלוגריתמי. התפתחות מדהימה. התפתחות ששואפת לרמה של מוח אנושי בעלות של $1,000. הגרף הזה יוצר אולי לפני 10 שנים, והוא עדיין עומד בקצב שלו. כבר יש מחשבים שלפי כוח החישוב שלהם שווים לבני אדם. אלה מחשבי על מאוד יקרים. גם צריך לציין כמובן שכוח חישוב לא שקול לבינה, אבל הגרף קיים והכוח הזה קיים, מתפתח כל הזמן. בנוסף, מדענים לומדים איך לשחוק את המוח. כיום הסריקה היא ברמה של נירונים בודדים, או ברמה של דגימה לשנייה, אמנם לא דגימה תמידית של נירון בודד, אז לא הגענו עד לרמה שאנחנו באמת יודעים מה קורה ברמה הזאת במוח. אבל גם כוח הסריקה שלנו משתפר מעריכית. מה שאפשר לעשות בסריקת המוח נהיה יותר ויותר טוב כל שנה, אז אם אנחנו נלמד איך המוח האנושי עובד, אנחנו נדע איך לבנות בינה. זאת לא הדרך שבאמת נשיג בינה כללית מלאכותית לדעתי. אבל בכל זאת, זאת דרך אחת אפשרית, וזה מסלול למי שמפקפק באפשרות בכלל, זה מסלול לכיוון של בינה כללית מלאכותית. אז אני דיברתי על שיפור כוח החישוב. שיפור ההבנה שלנו איך הבינה עובדת, ביום מן הימים מהנדסים יבנו בינה כללית מלאכותית, ואני לא יודע מה יהיה המבנה שלו, מה תהיה הארכיטקטורה, אבל זה יקרה. אני גם לא יודע מתי זה יקרה. יש כאלה שמנבים שזה יקרה ב-2029, משהו כזה. אני לא יכול לדעת באמת. אבל אם זה יקרה בעוד 10 שנים, 20 שנים או 40 שנה, זה בכל זאת עובדה מאוד חשובה לעתיד האנושות. אז אני לא אתווכח על התאריך המדויק, אבל אני כן אציין את החשיבות של התופעה כולה, התופעה של בינה כללית מלאכותית. מהי בינה בכלל? מה האינטליגנציה? זהו פרט מאוד חשוב להבנת הבינה המלאכותית. אז אינטליגנציה זה אלברט איינשטיין, הוא היה מאוד מוצלח בכמה תחומים, היה כנ"ל, היה ציוני דגול, הוא אפילו המציא מקרר וניסה למסחר את המקרר הזה. הוא גם היה פיזיקאי, מאוד אינטליגנטי. אבל האינטליגנציה האנושית, מעבר לזה יש לה תכונות אחרות, למשל דוד בן גוריון עשה דברים שאני לא מסוגל, היה מצביא דגול שהוביל אנשים בכיוון של הצלחה מדינית, לכן למרות שלא היה פיזיקאי ולא מתמטיקאי, הוא היה מאוד אינטליגנטי, הוא הצליח לעשות דברים שבני אדם מנסים לעשות, במקרה הזה להקים מדינה. אבל יש עוד סוגים של בינה, למשל דני סנדרסון. הלוואי והייתי מצחיק כמו, הלוואי והייתי מוזיקאי כמו. גם זאת בינה אנושית. בני אדם מנסים להשיג הרבה מאוד תוצאות, או לפתור בעיות בפיזיקה, או להקים מדינה, או לשיר שירים טובים. אנשים האלה עשו את הדברים האלה בצורה מוצלחת, הם בני אדם אינטליגנטים. אבל לומר את האמת, אני לא רוצה להתייחס לבינה מהסוג הזה. הבינה אנושית היא מאוד חשובה, מאוד מעניינת, ויש לה תפקיד חשוב כאמור בעולמנו. אבל מה שמעניין אותי בהקשר של בינה כללית מלאכותית, זה ההשפעה של הבינה המלאכותית הזאת עלינו, על בני האדם. ההשפעה יכולה להיות כמו שתיארתי. אני צוחק, השפיע עליי. אני אזרח מדינת ישראל, הוא הקים מדינה. אלה סוגים של השפעות על בני אדם. אבל אני רוצה לדבר בצורה הרבה יותר גנרית, בצורה שלא מתייחסת לכישורים האנושיים הספציפיים האלה, אלא מתייחסת אליי וליתר האנושות,
מה הדבר הזה, הבינה הכללית הזאת, תעשה לנו לטובה או לרעה. לכן אני מגדיר בינה כאופטימיזציה. בעצם בהרצאות דומות אנשים אמרו, אבל בינה זה משהו רוחני, משהו אנושי, עמוק, רגשי. אני אומר, אוקיי, אני מסכים. אז לא נשתמש במילה בינה, נשתמש במילה אופטימיזציה מכאן ואילך. לצורך הנוחות אני אגיד בינה, אבל תתעלמו מזה, פשוט תשמעו את המילה אופטימיזציה. או אופטימיזטור, אחד שעושה אופטימיזציה. מה זה אופטימיזציה? זה השגת מטרה. זה הבאת העולם למצב מסוים שתואם למטרות שלנו. ניתן כמה דוגמאות. אם המטרה זה לאסוף כסף, אז אופטימיזציה זה איסוף כמה שיותר כסף. זה דוגמה של מטרה. מטרות יכולות להיות גם להצחיק את הקהל או להקים מדינה, אבל השגת מטרה כלשהי. למשל, אם יש לי בליל של לגו, כאוס, אנטרופיה, אז המטרה שלי יכולה להיות לבנות פירמידה. דרך כלל מטרות הן מטרות שמביאות אותנו ממצב כללי, כאוטי או אחר, אבל רוב המצבים הם מצבים כאוטיים, למצב מסוים רצוי, למשל מצב של פירמידה, אולי זה מה שרצינו. אז בנינו פירמידה, זאת המטרה, לכן בניית הפירמידה זה השגת מטרה מסוימת. כך אני מגדיר את הבינה בצורה מאוד כללית, ללא התייחסות לרגשות, לפוליטיקה, למנהיגות, כולל לחשובים, אבל זה לא חלק מההגדרה. אז ניקח דוגמה של מטרה, דוגמה סתמית, איסוף בולים. אולי אבות אבותינו אספו בולים כתחביב, אולי יש מי שעושה את זה היום, אבל היום בקושי יש מי שמשתמש בבולים. אבל זאת דוגמה תפלה בכוונה. כשאני מדבר על בינה מלאכותית, אני יכול לדבר האם היא תביא לנו שלום, אהבה, עושר, האם היא תתקיף אותנו, האם היא תרצה ברעתנו, כל אלה שאלות חשובות וטעונות רגשית. נדבר על מטרה של איסוף כמה שיותר בולים. והמטרה הזאת ממחישה כמה פרטים לגבי בינה מלאכותית ובינת על. והכי חשוב, ההשפעה על האנושות. מה היצור הזה יעשה לנו? אז עכשיו אני אקשר בין שני דברים, בולים והשפעה על האנושות. אתם חושבים, מה פתאום? גם אם בניתי יצור כזה שיודע לאסוף בולים בצורה מוצלחת ביותר, מה זה קשור לנו? זה ניסוי מעבדה טוב. אם היצור הזה של איסוף בולים הוא טוב, אז מה הוא יעשה? נכון, הוא יאסוף בולים. והוא יעשה את זה בכל מיני שיטות שאני לא בהכרח מכיר, לקנות, להחליף בולים ממישהו אחר, אולי לייצר בולים, אולי לכבוש מדינה ולתת פקודה למשרד הדואר לייצר בולים, כל אלה שיטות. אני לא יודע, אולי אפילו יש שיטות שאני לא מכיר. אבל הוא מובן שהוא יאסוף בולים אם הוא בכלל טוב בהשגת מטרות. אם הוא לא טוב, אז נו מילא. אם מדובר במחשב שבנוי מבול עץ ולא עושה כלום, אז הוא לא יעשה כלום. אבל אם הוא טוב, בהגדרה הוא ישאף למטרה שלו. ויש כמה דברים שהוא יכול לעשות שהם מאוד מועילים להשגת מטרה. כמעט כל מטרה שהיא בעולם. למשל, לחיות, להתקיים. כי מישהו הורג את היצור הזה, אז היצור לא יכול להילחם להמשך השגת מטרותיו. אז זה לא בהכרח מדויק. למשל, הוא יכול לבנות המשך, או בנים, הוא יכול לבנות עוד בינות כאלה, הוא יכול אולי להקים קרן פיננסית שתממן המשך השגת המטרה. אבל בגדול, אם יצור רוצה להמשיך לשאוף למטרה, הוא ישאף גם להתקיים. או לדוגמה, עוד מטרה שמשותפת לכמעט כל בינה, היא איסוף משאבים. אם אני אוסף כסף, אני יכול לעשות הרבה מאוד. אם אני אוסף אנרגיה, אני יכול להשתמש באנרגיה. אז איסוף משאבים כלשהם חשוב לכמעט כל מטרה. ועכשיו, החשוב מבין אלה שאני מציין, זה מטרה של שיפור עצמי. אם היצור הזה טוב בהשגת המטרה, למשל פה איסוף בולים, אז הוא יגיד, אני יכול לקנות בולים, אני יכול להחליף בולים, אבל אם אני יותר אינטליגנטי, אולי אני אמצא שיטות חדשות מהגדרה.
לבני אדם מאוד קשה לשפר את עצמם, לשפר את הבינה שלנו. אבל מחשב יכול להוסיף עוד שבב, אולי יכול לגשת לקוד התוכנה שלו ולשפר את התוכנה שלו. ואם יש לנו יצור עוד יותר טוב באיסוף בולים, אז הוא יאסוף עוד בולים, וכך הלאה, עד שהוא יהפוך את כל כדור הארץ לבולים. מה אכפת לו מאיתנו מבני אדם? אז יש מישהו אומר, מה? אתה קורא לזה בינת על? זה שמחגיד את האנושות? ואני אומר, לא, זה לא בינת על אנושית, זה אופטימיזטור, אחד שיודע להשיג מטרות, בנינו אותו איכשהו להשיג מטרות, בחוכמה, בעורמה, הוא השיג מטרות. אמרנו לו לעשות כמה שיותר בולים, יש פה הרימה של מיליארדי מיליארדי בולים. זהו, תגיד שהוא טיפש, תגיד, אבל הוא השיג מטרות, הוא אופטימיזטור מוצלח ביותר, וזה משפיע על עתיד הנושות, למרות שהמטרה נראתה תפלה לנו, היא משפיעה על עתיד הנושות בצורה רצינית. לטובה או לרעה? אם המטרות הם טובת האנושות, וצריך להגדיר מהי טובת האנושות, ואם היצור הזה מאוד טוב בזה, אז מהגדרה, הוא יביא לטוב האנושות, לטובת האנושות כמובן, מהגדרה. איך עושים את זה? איך מגדירים את טובת האנושות? איך דואגים לכך שהיצור ידבק למטרות שלו? אלה הם שאלות קשות. אבל עכשיו בניסיון הזה להבין אופטימיזטורים, בינות מלאכותיות באופן כללי, בלי להתייחס לאנושות, בלי להתייחס להנחות היסוד שיש לנו מן הניסיון עם האנושות, הרי זאת הבינה היחידה שאנחנו מכירים. אני אציג עוד כמה דוגמאות של בינות. אמנם אלה לא בינות כלליות, הן לא בינות גנריות שיכולות להשיג הכל, כי אין כזה בעולם חוץ מבני האדם. אבל בכל זאת הם ייתנו לנו טעם קטן מהבינה הכללית שאיננה אנושית. לדוגמה, מחשב שח, האחד שניצח באליפות העולם לפני 15 שנה, אבל מחשב די מטומטם, הוא רק היה טוב מאוד בשח. מחשב שהיה לוקח את היכולות האלה ומוסיף יכולות של ערמומיות, אולי היה עושה משהו אחר כדי לנצח בשח. זאת דוגמה של מחשב שכל מה שאכפת לו זה לנצח בשח. בני אדם אוהבים לנצח בשח, אבל הם אוהבים דברים אחרים גם. עוד דוגמה של אופטימיזטור, ששונה מאוד מהאנושות, זה AIXI. האופטימיזטור הזה הוא פורמליזם. דהיינו, הוא תיאוריה מתמטית שמתארת מבנה מתמטי טהור. זה לא מחשב, זה לא קיים, ואף אחד לא טוען שכן, למרות שבנו בינות מלאכותיות על סמך ה-AIXI. כיום אלה הן די מטומטמות, הן לא עושות הרבה, אבל הן מהווים מימוש של הפורמליזם הזה. אבל עכשיו נדבר על הפורמליזם התיאורטי הזה, AIXI. הוא מאוד אינטליגנטי, בעצם יותר אינטליגנטי מכל יצור אחר אפשרי, אפשר להוכיח את זה, איך הוא עובד, הוא מקבל קלט מהעולם וצריך להחליט מה לעשות כדי להשיג מטרה, לקבל פרס. בפורמליזם הזה פרס זה פשוט מספר שרוצה מנסה לעלות, המספר מבוסס על פונקציה של העולם מסביב ליצור הזה. הוא מנסה את כל האפשרויות לכל הפעולות האפשריות והוא בוחר את הטוב ביותר. כשאמרתי כל הפעולות האפשריות, יש אין סוף. לכן על כל סיבוב במשחק הזה, הוא צריך לנסות את כל האפשרויות, אין סוף אפשרויות, ואז יש עוד סיבוב במשחק, בוא נגיד, בפעימות של אחת לשנייה, אמרתי אחת לשנייה, הכל פה תיאורטי, זה לא מספרים אמיתיים, אבל לסכם שוב, מבקשים ממנו לעשות משהו, הוא בודק את כל האפשרויות, בוחר את טובה ביותר, וממשיך הלאה ושוב מבקשים שיגיב לקלט שהוא מקבל מהעולם ויעשה פעולה, בודק את כל האפשרויות ובוחר את הטוב ביותר. אולי זה נשמע טריוויאלי, מה הוא נעשה הכל בוחר הטוב ביותר? זה נקרא בינה, כפי שאמרתי, זה פורמליזם. אבל זה עובד, אם נותנים לו אינסוף פעולות לשנייה,
והכי חשוב להבין שהוא לא אנושי. מה הוא עושה? הוא מנסה את כל האפשרויות, אין בו רגשות, אין בו מחשבות, אין בו תהיות, אהבה ושנאה אין בו, אבל הוא תמיד בוחר את האפשרות הכי טובה להשיג מטרה כלשהי. כפי שאמרתי, יש כבר מימושים של הדבר הזה עם הרבה פחות כוח החישוב, חישוב סופי כמובן, והם עושים דברים מאוד יפים, אבל AXI חשוב לנו כפורמליזם להבין את האבסטרקציה של האופטימיזציה. הנה עוד יצור כזה, שגם הוא פורמליזם של בינה מלאכותית, קוראים לו מכונת גודל. ושוב, זה לא קיים, אבל זה דווקא כן חשיב. כלומר, הוא לא צריך אינסוף פעולות לכל פעימה, הוא עובד שוב בקצב שעולה על כל אפשרות אחרת, אפשר להוכיח את זה, אבל מה שהוא עושה, שוב, ממש בקיצור, שהוא מריץ אלגוריתם להשיג מטרה, ועל כל סיבוב הוא מקדיש קצת זמן לחפש שיפורים. ואם הוא מוצא הוכחה שהשיפור הזה אומנם שיפור, הוכחה מתמטית, שהשיפור מהווה שיפור, אז הוא ישפר את עצמו, הוא יבחר באלגוריתם השני הזה. איך הוא מוצא את האלגוריתם השני? הוא סתם מחפש את כל אפשרויות שוב, אבל זה לא לוקח אינסוף זמן, כי הוא רק מקדיש אחוז מסוים של הזמן שלו לזה. אם הוא לא ימצא שיפור לעצמו, אז לא ימצא וימשיך באלגוריתם הנוכחי. אבל אפשר להוכיח שהוא משפר את עצמו בקצב שמתקדם בצורה סבירה. צריך להגדיר כמובן את המושג הזה מתמטית, אבל יש הגדרה לזה. הוא תמיד משפר את עצמו, וזה לא לוקח אינסוף זמן לשפר את עצמו, זה דווקא לוקח זמן בסדר גודל סביר ביחס לכל הפעולות האחרות. איזה יופי, שיפור עצמי, דיברתי על שיפור עצמי, זה פורמליזם שמראה איך אפשר לעשות שיפור עצמי בצורה מוכחת תוך זמן סביר. אבל שוב, זה לא קיים, לא ממשו את זה כמחשב. עוד בינה כללית שאיננה אנושית ואיננה מנהגת כמו בני אדם, היא אבולוציה. תראו, היא בנתה את הנמר, היא עשתה דברים שאף מהנדס לא יכול לעשות. אמנם, לאט מאוד, מיליוני שנים, מיליארדי, מהנדס טוב יכול להמציא המצאות ביום. אז אבולוציה עשתה דברים מאוד יפים, מרשימים, רק תזכרו שמצד שני לוקחת הרבה מאוד זמן, וגם כן, יש לבני אדם יכולות שאין לאבולוציה. למשל, אבולוציה לא יכולה להסתכל קדימה ולראות מה יהיו התוצאות. למשל, האבולוציה בנתה בנו את הרצון לאכול סוכרים, כי זה עזר לנו בעבר הרחוק לשרוד ובכך להתרבות, אבל היום אכילת סוכרים בסביבה שיש הרבה סוכר לא עוזרת לאף אחד לשרוד וגם לא להתרבות. אז האבולוציה לא הייתה יכולה לחזות את זה מראש, למרות שמהנדס אנושי אולי היה חושב על זה, לא לבנות את הרצון הזה לסוכר באותה צורה. כי בעוד 100,000 שנה אנשים יהיו בסביבה של סוכר זמין. אז אבולוציה היא בינה מאוד מוזרה מבחינתנו. אין לה מוח, אין לה גוף, אין לה מטרות, אין לה הכרה של מטרות, אבל יש מטרה שמובנית לתוך הנהגות האבולוציה שהיא התרבות. עוד דוגמה של אופטימיזטור. והנה עוד אופטימיזטור שאיננו אנושי, בינה שאיננה אנושית, השוק. השוק, אני מצייר פה שוק של פירות, אבל יכול להיות שוק המניות או כל שוק אחר, מביא לתוצאות הרצויות למשתתפים בו. למשל, אם אני מוכר משהו, אני רוצה לקבל את המחיר הכי גבוה, הקונה רוצה את המחיר הכי נמוך, יש פשרה, ואפשר להוכיח שמצב האידיאלי, כולם משיגים שיפור למצב הקודם, בעזרת המסע ומתן והעסקאות, כמובן העולם לא תמיד אידיאלי, אבל שווקים עובדים די טוב, תשוו בין העולם הקפיטליסטי לבין ברית המועצות, שווקים מגיעים לאופטימיזציה מסוימת, מעבר למה שבן אדם יכול לעשות. משרד הגוספלן הסובייטי החליט החלטות כלכליות עבור כל המדינה, ונשווה את זה לשוק בארצות הברית, ששם אף אחד לא החליט, אבל איכשהו השוק הזה השיג תוצאות הרבה יותר טובות מקומץ של פקידים. אז
האופטימיזטור הזה די מעניין מסיבה נוספת. הוא שואף להשיג מטרות של המשתתפים, של בני אדם. אמנם יש בני אדם שונים ממטרות שונות, אבל תראו, השוק הוא עבד של בני אדם. הוא עושה את רצון המשתתפים בו. לפעמים לא בצורה מושלמת, אבל איזשהו איזון של כל המשתתפים. בהמשך אני אדבר על בינות מלאכותיות שישרתו את בני האדם ויעשו את רצון בני האדם, לא לעצמם, כפי שהשוק לא פועל לעצמו, הרי אין לו קיום, לא, מה זה? זה לא ישות. השוק לא עושה שום דבר לעצמו, הוא עושה משהו עבור האדונים שלו, דהיינו בני האדם. והבורסה מזכירה לנו שהשוק לא תמיד מושלם, אבל אף אופטימיזטור לא מושלם, חוץ מ-AIXI, כמובן. הנה עוד אופטימיזטור, כישופים. כישופים לא קיימים באמת, אבל אנחנו מציגים דוגמאות תיאורטיות, המחשות של מושג. אם אני יכול להגיד שהעולם יהיה במצב מסוים, ואני יכול להטיל קסמים שיעשו את זה, אז זה סוג של אופטימיזציה, שהוא רק מהספרים. אבל אם אני אומר, אני רוצה שיהיו פה 4 מטילי זהב, ופוף, הם קיימים, המטרה שלי הייתה שיהיו מטילי זהב, עכשיו יש מטילי זהב. מה שטוב בדוגמה הזאת, שהכישופים עובדים סתם ככה, בלי הסבר, בסיפורים שאנחנו קוראים. ובשביל האבסטרקציה, זה מאוד חשוב לקחת צעד אחורה, ולהגיד שאנחנו בודקים אופטימיזציה בתור אופטימיזציה, ולא לשאול יותר מדי שאלות על איך זה עובד, כדי להבין את האבסטרקציה. פשוט אומר, המצב הוא כזה, אחר כך ננתח איך זה עובד, כן? אבל לא לנסות להבין האם זה עובד כמו בן אדם, כישופים לא עובדים כמו בן אדם, אבולוציה לא עובדת כמו בני אדם, וגם בינות על מלאכותיות לא בהכרח יעבדו כמו בני אדם. מה זה אומר לא כמו בני אדם? אסור לנו להעניש, באלף, אנתרופומורפיזם, אסור עלינו לחשוב שכל בינה צריכה להיות כמו בני האדם, שלכל בינה יהיו תכונות כמו חמלה. אז אמנם חמלה ואהבה לזולת יכולות לעזור בהשגת מטרות, למשל אם היצור טוב לאחרים אז אחרים יהיו טובים לו, ואפילו יכול להיות טוב למי שלא יכול לתגמל אותו בחזרה, כי אחרים יראו שהזה טוב לב וכדאי לשתף איתו פעולה. הרובוט הזה רואים שהוא טוב, אז בואו נשתף איתו פעולה. אז החמלה לא צריכה להיות הדדית, ולכן אפשר לשער בינה מלאכותית שמשתמשת בכלים של חמלה או שיתוף, אבל זה לא הכרח. זה כלי להשגת מטרות. לנו, לבני האדם, לפעמים החמלה היא רק כלי ולפעמים היא מטרה אמיתית, אבל היא לא צריכה להיות מטרה. זה מטרה עבורנו כי אנחנו בני אדם. כך גם התנהגות יפה כלפי הזולת, אהבה כלפי הזולת, שהם יכולים להיות כלים טובים, הם יכולים להיות מטרות כפי שהם מטרות עבור חלק מאיתנו, אבל הם לא צריכים להיות מטרות. לעומת זאת, יש פה ציור של יהודה המכבי, גם רצון המרד, הרצון להיות חופשי, כפי שהמכבים הדגימו, הוא לא הכרח אצל כל בינה. נכון, אם עושקים בינה, דהיינו, לפי הגדרה, מונעים ממנה להשיג מטרות, אז זה יכול להיות מאוד מועיל לבינה למרוד, להגיד לא, להילחם, שהרי תזכרו, המטרה של הבינה הזאת היא להשיג מטרות. מישהו מונע, אז היא אולי תילחם נגדו. אבל זה לא צריך להיות מובנה כמטרה סופית אצל הבינה הכללית למרוד. למשל, אם זה לא סותר את המטרות, אז היא לא בהכרח תתנגד להיות עבד, היא לא בהכרח תתנגד לאדון עליה. היצור שאני מתאר הוא בינה כללית, לא בן אדם. לבני אדם יש רגשות מסוימים, הם יכולים להיות קיימים בבינה הוכחה, ככה זה אצל בני אדם, אבל לא צריכים להיות. גם כן
שנאה והרצון לענות את הזולת, האכזריות, יכולים להיות כלים טובים, כן? להוציא ממישהו מידע, או לגרום לו לפחד כך שהוא יברח, ואם זה עוזר ליצור, להשיג מטרות, אז הוא יכול להפעיל את זה. גם כן, יש יצורים שעבורם אכזריות היא מטרה מפני עצמה, לא עלינו, אבל זה אפשרי, אבל זה לא צריך להיות. גם הרצון הזה הוא רצון מאוד אנושי, אסור להעניש, באלף. אסור לחשוב שכל יצור יהיו רצונות כאלה. וגם ההתבוננות, ההכרה, ה-consciousness, לא צריכים להיות חלק מבינה. אמנם זה מאוד מועיל, כי אם מישהו מתבונן, אולי הוא ישפר את עצמו, אולי הוא יבין את עצמו יותר טוב, ולכן סביר מאוד שזה יהיה חלק מבינות מלאכותיות. למשל, האפשרות לשנות את הקוד של עצמם, לעשות אופטימיזציה לעצמם, כפי שכבר אמרתי. אבל העובדה שלנו, לבני אדם יש הכרה, לא אומרת שלכל אופטימיזטור צריך להיות דבר כזה. למשל, לאבולוציה אין שום הכרה עצמית. אבל היא משיגה מטרות, מטרה של ריבוי DNA באיזשהו בעל חיים. האנשה מאוד מסוכנת שמנסים להבין בינה כללית. אנחנו צריכים לשים את זה בצד. לקחת דוגמה מאוד חשובה של הבינה שלנו, היא קיימת בתוך הגוף. אני רואה הכל מהעיניים שלי, מרגיש בידיים, משפע על העולם דרך השרירים שלי. אבל זה לא צריך להיות ככה אצל בינה אחרת. למשל, אפשר לתאר בינה שהיא קיבוצית. כמה גופים, אבל שאיכשהו מתקשרים ומהווים גוף אחד, מהווים גוף פועל אחד, גם אם פיזית הם מופרדים. אולי יש להם תודעה לגמרי משותפת, אפשר להגיד מוח אחד ששולט בכולם, או אולי יש להם בעצם תודעה מפורקת של כמה יצורים אבל שמתקשרים דרך סוג של טלפתיה, נגיד בגלי רדיו, בין המוחות, בצורה כך שהקבוצה הזאת מהווה ישות משותפת. אצל בני אדם זה יכול להיות ככה. הטלפתיה שלנו מתבצעת בדיבורים, אבל כמובן זה לא קשר עמוק, אפשר לתאר יצור שהוא כזה, ולא אנתרופומורפי ביחס שלו לגוף שלו. עוד דוגמה אפשרית זה מחשב שמקושר לכל העולם בחיישנים, שהוא מודד את הטמפרטורה, יש לו מצלמות, הוא יכול לקבל מידע מהבורסה, הוא יכול גם לשלוח הודעות החוצה, ושיש לו חיישנים בכל העולם. אין לו גוף. מה הוא צריך גוף? אז אמנם יש מחשב איפשהו שעושה חישובים, אבל אפילו לא זה הכרח, כי הוא יכול להעביר קוד בין מאות מחשבים, הקוד יכול לעבור ממחשב למחשב, לרוץ כל פעם במחשב אחר, אולי בהרבה מחשבים, כך שהיחס של היצור הזה לגוף שלו לא קיים, אין לו גוף. זה מאוד לא אנושי, זה לא אנתרופומורפי, רק צריך לזכור שבינה לא חייבת להיות אנתרופומורפית, היא לא חייבת את התכונות האלה. הנה עוד דוגמה, יצור שנמצא במחשב, אמנם הוא עושה את החישוב שלו בתוך איזשהו מחשב, אבל שולט על גוף מרוחק. אם הגוף הזה נשמר, הוא מחליף אותו ליצור הזה יחס שונה לגוף. לא אכפת לו למשל אם תשבור לו את הראש. לי, כבן אדם, מאוד חשוב לי, כי אני לא יכול להחליף את הראש. שוב, תכונות אנתרופומורפיות לא חייבות להיות בבינה כללית שתיבנה בעתיד. הבינה המלאכותית העתידית, כפי שאני מתאר אותה, איננה רובוט, איננה אנושית. היא פשוט תוכנה שרצה במחשב, אולי חוות מחשבים, רצה, תוכנת, מחשבת מה שהיא צריכה כדי להשיג מטרות כלשהן, ואין לה רגשות, אין לה תודעה. היא פשוט עושה מה שהיא עושה. וזה רק התיאור שלי איך שאני חושב על זה. אולי יבנו אותה עם תודעה עצמית, אולי יבנו אותה עם רגשות. אבל כפי שאני מדמיין את זה לעצמי, זה כוח חישוב שרץ והוא חסר תכונות אנושיות שאנחנו מכירים מהשכל האנושי. ניקח כמה דוגמאות של בינות שהן לא ממש אנושיות.
מה שאני מראה לכם עכשיו זה קלסיפיקציה של הבינות מסביב לדוגמה האנושית, לכן ציירתי פה מסביב לבן אדם, זה של החוקר בשם ג'יי סטורס הול. הקלסיפיקציה הזאת כן ממורכזת בבני אדם. כבר אמרתי שאסור להסתכל על בני אדם כדוגמה, אבל מצד שני נודה שזה מה שאנחנו מכירים. בנוסף, בעתיד כשיבנו מחשבים, יעשו אותם בצורה שתואמת לחיים שלנו, שקשורה אלינו, אולי יבנו מחשבים כחיקויים של בני אדם, לכן זה כן סביר לדבר על מחשבים בסביבה השכלית של בני אדם. אז הנה כמה דוגמאות. קודם כל, בינה שהיא תת אנושית, כמו כלב, או כמו מחשבים של היום עם בינה די חלשה. זאת דוגמה אחת, קלסיפיקציה אחת. דוגמה אחרת, מחשב שמיועד לעבוד עם בני אדם, כמו זה שלמטה, הוא אמור לאמץ כמה תכונות אנושיות כמו העיניים והפה, לא ממש כי הוא בן אדם, הוא אפילו לא מנהג כמו בן אדם, אבל מספיק כדי ליצור איתנו קשר חברתי. עוד דוגמה מימין, זה דאטה ממסע בין הכוכבים. זה מחשב עם תכונות מאוד אנושיות, אבל קצת מוזר, לא בדיוק אנושי, אבל בכל זאת עם הרבה מאוד התנהגויות שמאוד מאוד אנושיות, הוא יודע לנהל שיחה בצורה זורמת עם בני אדם, זה מדע בדיוני. עכשיו אני אגיד לכם שתי מילים על מדע בדיוני, אסור להשתמש בו לצורך דוגמאות, הנה עשיתי את זה. אבל מה הבעיה? הרי כולנו אוהבים מדע בדיוני פה, גם אני אוהב מדע בדיוני. אבל המדע הבדיוני נבנה לצורך עלילה, והמחבר רוצה לספר את העלילה הכי מרגשת. למשל, הוא לא רוצה לספר עלילה על בינת על שקמה תוך שנייה ומועכת את כל האנושות, ואז אין בני אדם, כי זה לא מעניין. אבל בנוסף, ועוד יותר חשוב, הסיפורים מנתבים אותנו לכיוון מסוים. אנחנו רואים רובוט כמו דאטה, ואנחנו חושבים, אולי יהיה כזה, אולי זה לא מדויק, אולי משהו קצת אחרת. אנחנו מתרכזים בדוגמה מסוימת, אולי בכמה עשרות דוגמאות. אסור לחשוב ככה יותר מדי. צריך לראות את כל רוחב היריעה, כל מרחב האפשרויות, כמעין מרחב הסתברותי. רק ככה אנחנו נמנע מהטעות הזאת של התייחסות לדוגמאות בודדות. עכשיו חזרה לנושאנו. עוד סוג של בינה, משמאל. למעלה זה בינה מוזרה, חייזרית, חוצנית, בינה שאנחנו לא מבינים אותה, היא קרובה איכשהו לבינה שלנו, לא הרבה יותר חזקה מהבינה שלנו, והיא לא כמו כלב גם, עם יכולות, אבל כל כך מוזרה שאנחנו מתקשים בכלל להבין אותה. עוד דוגמה זה מרווין, מדריך הטרמפיסט לגלקסיה, יש לו מוח בגודל של כוכב לכת, כן? אתם מכירים את מרווין, והוא מאוד מאוד אינטליגנטי, בכל זאת יש לו תכונות אנושיות, בעיקר דיכאון, ועוד סוג של בינה זה הבינה Deep Thought, ממדריך הטרמפיסט לגלקציה, שאפילו לפני שהדליקו אותו, הוא הסיק מעקרונות ראשוניים את קיום המיסים ופודינג אורז. אז זאת בינה על אנושית בעליל. כשאני מדבר על בינה על אנושית, יש נטייה לחשוב איינשטיין, אבל זאת טעות. הרי הרצף מהומר סימפסון לאיינשטיין לא כל כך גדול. שניהם, טוב, הומר זה בדיוני, אבל שניהם יודעים לדבר, ללכת, לעסוק ביום יום שלהם. אז איינשטיין עשה פיזיקה מאוד יפה. אבל בכל זאת, מפני שאנחנו מכירים בינות ברמות האלה, אנחנו נוטים לא להתייחס הלאה לכל מרחב האפשרויות הרחב מאוד. למשל, בינה של תולעים, של כלבים, של שימפנזות, של בני אדם, שאם נשווה אותם לשימפנזות, הם מסוגלים לדברים מאוד דומים. מעבר לבני אדם, יש, אני לא יודע מה, זה לא קיים היום. אבל אם נראה בני אדם בקונטקסט הזה, אז נבין שאנחנו לא סוף הדרך האפשרית. אז בינת על בו תבוא ביום מן הימים, אפילו באמצע
במאה ה-19, הנרי אדמס, היסטוריון, התחיל להבין שיש כיוון להיסטוריה האנושית. הספר הזה, 1909, ניבא התקדמות מאוד מאוד מהירה, כך שבשנה 2000 או קצת אחרי, יהיה שינוי מופע, phase change מוחלט של המין האנושי. הוא קרא לזה ethereal, הוא לא ידע בדיוק מה יהיה, אבל הוא ראה מגמה מסוימת. שוב, אני אחזור ואגיד מה שאמרתי קודם. אני לא יודע, אין לי תאריכים, אין לי שנים, אבל השאיפה לבינת על היא שאיפה קיימת, כיוון התקדמות שאנחנו רואים מסביבנו. השאיפה הזאת מביאה אותנו לכיוון של סינגולריות, ייחודיות. בגרף של הנרי אדמס יש עקומה ששואפת למעלה לאנכי, אבל המילה סינגולריות במתמטיקה היא באמת מיועדת לגרפים כאלה ששואפים לאנכי, עוד כמה דברים דומים. אם נדבר על המילה סינגולריות כפי שהיא קיימת בכנס היום, אז יש שלוש הגדרות. הגדרה אחת שקשורה באמת לחור השחור, סוג של סינגולריות בפיזיקה. ההגדרה הראשונה אומרת שמעבר לתאריך מסוים אנחנו לא יכולים לחזות, כי הטכנולוגיה מתפתחת כל כך מהר, ובנוסף הבינה העל אנושית לא יכולה להיות מובנת לנו. מה הכלב מבין מבני האדם? מה התולעת מבינה מבני האדם? אנחנו לא יכולים לחזות בכלל מה יקרה אחרי השינוי האדיר הזה. זאת הגדרה מסוימת לסינגולריות. אבל יש עוד הגדרה שהיא פיצוץ בינה, intelligence explosion. זה אומר, כפי שכבר הזכרתי קודם, שבינה מלאכותית תרצה לשפר את עצמה כדי להשיג מטרות, ושפר את עצמה עוד ועוד וחוזר חלילה, כך שבתגובת שרשרת כמו בפיצוץ גרעיני תהיה לנו בינה הרבה מעבר לרמה האנושית. זאת ההגדרה שאני מעדיף. וההגדרה השלישית זה האצה, כפי שהזכרתי. פשוט המושג שהכל נהיה יותר מהיר, אני מעדיף את הפיצוץ האינטליגנציה, וזאת באמת ההגדרה המועדפת למכון הייחודיות. אני עובד שם כעמית מחקר מבחוץ, עושה קצת מחקר, בזמני הפנוי זה לא עיסוקי העיקרי. אבל המכון הזה קיים בקליפורניה ואני אספר לכם עוד קצת על המכון. לפני 10 שנים אליעזר יודקובסקי הקים את המכון יחד עם מיליונר מעידן ה.com. מאז המכון התפתח, הוא קלט תחומות, בעיקר מתורמים קטנים גם מעשירים, והוא גייס עוד כמה עובדים, אפילו חלקם במשכורת. אליעזר עצמו, שבשנים האחרונות יותר נחבא אל הכלים, כותב חיבורים מאוד מעניינים, אבל הוא העביר את המושכות לכמה מנהיגים, כולל לוק מולהאוזר, שהוא חוקר חדש שהוא גם מוביל ארגונית את הארגון הזה. קארל שולמן הוא חוקר, ולציין עוד כמה אנשים שפועלים שם, אנה סלומן, אשתו של קארל, חוקרת משמאל, מימין, מיכאל אניסימוב, שהוא היחצן, כותב בלוג מאוד מעניין. פה מקס טגמרק, פרופסור ב-MIT, שהוא לא רק גאון בתחום הפיזיקה שלו, אלא חשב בכיוונים שאחרים לא חשבו, אפילו כיוונים מסוכנים, לקריירה שלו על מולטיברס, על ריבוי יקומים. למה אני מציין את זה? כי הוא היה מוכן להסתכן במחשבות בכיוונים חדשים. בו בזמן הוא חקר פיזיקה בכיוונים מקובלים יותר ונהיה פרופסור ב-MIT, היום הוא יועץ למכון. ופה מימין למטה, מיכאל וסר, הנשיא של מכון הייחודיות. מה המכון עושה? הוא חוקר את הנושאים שתיארתי עד כה, הנושאים שמסביב לפיצוץ הבינה. כפי שאמרתי, אם ניתן מטרה שהיא לא המטרה הנכונה לבינה מלאכותית, עלולות להיות תוצאות מאוד מסוכנות. צריך להגדיר את המטרה הנכונה ליצור הזה, ואיך הוא ישמור על מטרותיו. המכון גם
מחזיק בלוג משותף, אתר אינטרנט בשם Less Wrong שמוקדש לרציונליות. הם מאמינים שבני אדם צריכים לשפר את היכולת הרציונלית של עצמם, אמנם זה לא בינת על, כי אנחנו בכל זאת מוגבלים, אבל כדי לחשוב בצורה ברורה על מכונה רציונלית, גם אנשים צריכים להיות רציונליים. האמת היא שהתחום הזה כל כך חדש, כל כך מעורבב עם דברים שלא מובנים, שמאוד קל לסטות וללכת בכיוונים מבולבלים, תימהוניים. זה מאוד חשוב לשמור על רציונליות, והם מאמצים את זה כשיטת חיים. אני אישית חושב שהמחקר הוא הלב של המכון, הדבר הכי חשוב, אבל גם זה פעילות חשובה שלהם. אז כפי שאמרתי, המחקר של המכון מתעסק בשני דברים. הגדרת מטרה, שמירה על המטרה, אי שינוי המטרה, כאשר יצור עם מטרות מסוימות עלול לשנות את המטרות ולשוף בכיוון אחר. זה מאוד מסוכן אם אנחנו רוצים שהוא ילך בכיוון מסוים. איך עושים את זה? לא ידוע. זאת לא בעיה פתורה, בשביל זה יש מכון מחקר. אבל זאת בעיה מאוד מאוד קשה. רק בקצרה, מהם המטרות שאנחנו רוצים ליצור הזה, לבינה הכללית המלאכותית? אנחנו רוצים שיעזור לנו להגשים את המטרות הנשגבות ביותר שלנו. יש לי מטרה לאכול גלידה, אני אשמין. יש לי מטרה לאסוף כסף, אבל מה זה יעשה לי? כל אלה מטרות לא כל כך נשגבות והן טובות, גם הן. אבל צריך להגדיר מה אנחנו באמת רוצים, שזה מאוד קשה לעשות. ייתכן שרק בינת על יכולה לעשות את זה. אנחנו רוצים בליל של דברים, ערבוביה של דברים. אנחנו רוצים אהבה, אנחנו רוצים כבוד, אנחנו רוצים לשאוף למטרות חדשות, לשאוף לאתגרים שלא היו לנו, לשפר את עצמנו. אנחנו רוצים הרבה מאוד דברים בלב האנושי שלנו. בעצם הכיוון הזה לא ידוע, וצריך להגדיר אותו, צריך לתת למחשב להגדיר לעצמו אולי, מה הוא צריך לעשות עבורנו, לאדם להגשים את המטרות שלנו. אבל הדרך מאוד קשה. הדרך לפנינו גשר צר מאוד. אנחנו לא יכולים להישאר מאחור, הרי העולם מלא סכנות, נשק גרעיני, מחלות חדשות, אנחנו לא יכולים להישאר פה מאחור. אנחנו גם לא יכולים להישאר באמצע הדרך, שהרי טכנולוגיות חדשות שיפותחו בשנים הבאות עלולות לסכן אותנו. ביוטכנולוגיה, מלחמה ביולוגית, כלי נשק חדשים, אי אפשר לקפוא באמצע הגשר הצר הזה אל העתיד. אנחנו חייבים לשאוף קדימה ולהגיע לעתיד טוב יותר, גם אם הגשר רועד וגם אם הוא עומד ליפול. תודה רבה, אני אשמח לקבל שאלות מכם, לדבר יותר על מטרות מכון הייחודיות.